עכשיו אנחנו נמצאים אחרי ההילולות של שני הצדיקים שחיו בהפרשים גדולים מאוד אמנם, אבל מכנה משותף, צדיקים, כל אחד בדרגתו, רבי יהודה הנשיא, רבי הקדוש ורבי דוד אבוחצירא. אתמול הייתי באיזו הילולה וביקשו ממני לדבר שם על מעלות הצדיקים, סיפורי צדיקים שאני אספר להם. אמרתי להם, זה טוב מאוד, סיפורי צדיקים, ברוך הבא רבי פיני היקר והאהוב. זו זכות גדולה ודבר גדול מאוד לדבר על צדיקים. אבל אמרתי להם, בואו נחלק את השיעור לשניים. החלק הראשון יהיה על צדיקים, באמת, סיפורי צדיקים, מי היו הצדיקים האלה. אבל איך אנחנו יכולים להגיע בסופו של דבר למדרגה של צדיק? אנחנו רוצים להיות צדיקים כולם. הנה, יש פה צדיקים, שתבח שמו לעד. הייתי אצל איזה אחד ש... הם הוציאה עין הרע, ברוך תהיה השם ישמור לך בזנזורי. אז הוא אומר לי, תפסיק לקרוא לאנשים צדיקים. הוא עשה לי ככה אברה קדברה, אמר לי, תפסיק לקרוא לאנשים צדיקים. טוב, אמרתי לו, כשתהיה הרב שלי, תגיד לי מה להגיד. על כל פנים, אני רוצה להיות צדיק. צדיק זה האדם שנהנה ברמה הגבוהה ביותר בחיים, ואני רוצה ליהנות. כמובן שזה נעשות נחת רוח לבורא עולם, נכון רבי פיני היקר. אבל צדיק זה הבן אדם שיש לו את הכי הרבה שמחה בעולם הזה. גם הצדיקים, כמו רב זושה, שהיו סובלים סבל נוראי, זה כי הם בחרו בסבל הזה והם נהנו מהסבל הזה. זאת אומרת, יש אנשים שהם הם עושים 40 יום תעניות, דברים כאלה, אין להם צער, אין להם איזה עוגמת נפש כמו דיכאון, רע לו, לא. הייסורים, הוא עובר ייסורים, זה קשה לו. אבל זה כמו בן אדם שמחזיק על הגב שלו 20 קילו. אם זה 20 קילו של אבנים, כואב לו. אבל אם זה 20 קילו של יהלומים, קשה לו, אבל יש לו בזה הנאה רוחנית. אז איך עושים את זה? תדעו לכם שאם היו צדיקים כאלה בדורנו, היינו היום מדלגים על הקורונה במהירות יותר. למה? לצערי הרב, אנשי אמונה עבדו, היה פה את הרב עובדיה, אנחנו דור יתום. הרב עובדיה יוסף, כשהיה חי, כשהיו בממשלה רוצים איזו שאלה, הרת גורל, היו מגשים אליו, היו שואלים אותו, וכשהוא היה עונה, היו עושים. ראשי הממשלות הנורמליים החכמים, היו עושים. ביבי דוגמה, יש מה? נכון. יש סרטון שראיתי, שביבי מגיע והרב עובדיה יושב ולומד, כותב, לא זוכר מה בדיוק הוא עושה שם, אבל למד תורה. וביבי מסתכל עליו, צלמים, מכיר את הראשים האלה, בלגן, מדברים. הרב עובדיה יושב, לומד, עוסק בתורה. אבל הוא בא לרב עובדיה להתייעץ איתו. עכשיו תארו לכם שהרב עובדיה עכשיו היה נמצא איתנו. אמרו לו, הרב, מה אתה אומר? לתת כנסות לאנשים שלא הולכים ברחוב עם מסכות? אולי אין מה לתת כנסות. אנחנו המדינה היחידה בעולם שנותנים כנסות, שחובה ללכת ברחוב עם מסכות. איזה היגיון טיפשי זה לשים אנשים בתוך הבית שלהם, לעשות סגרים, אין עסקים, אתה רואה בעסק אחד יש 200 אלף איש, בעסק אחד מחכים בחוץ, יש פה יותר משני אנשים, לפי מטר רבוע. איזה שטויות אלה, איזה הבלים, אין פה דעת תורה, זה שכל עקום. יש אנשים שהם לא יכולים לצאת החוץ הזה כי הם בסיכון, אז במקום שכולם יהיו בתוך הבית שלהם, והתרסקו אנשים, והתגרשו, והתפרקו, והתאבדו, צדיקים יש פה, אנחנו לא עומד בזה. במקום שכולם התפרקו, אז האנשים שבסיכון, תגיד להם, אתם לא יוצאים מהבית, נגמר הסיפור. על מה הרעש הגדול הזה? אז אם היה רב גדול שעוסק בתורה, הוא בעצם מה הוא עושה? הוא מכניס לחיים שלו, ושל כל מי ששואל אותו, את התורה הקדושה, את דעת התורה, את בורא עולם. אבל השם ירחם שבן אדם, השם, זה פחד מוות, שלא הולך לפי התורה, הולכים לפי הצבעות, לפי פוליטיקה ולפי אינטרסים כאלה ואחרים, אתה יכול לגמור מדינה שלמה רק בגלל שטות שיש בן אדם בראש. אני לא מבין מי הם בכלל בממשלה שיגידו לנו מה לעשות. מי הם? למה הם יותר טובים ממני שהם שם? בגלל שהם היה להם את האומץ ללכת לעשות, להגיד, תבחרו בי? טוב, זה נושא בפני עצמו, זה כואב לי מאוד, זה מאוד כואב לי, כי אם באמת הדור שלנו היה מונהג בידי תלמידי חכמים אמיתיים,
הכל היה נראה אחרת. הכל היה נראה אחרת. הנה, כל אלה שצעקו, מדינת הלכה, הלכה המדינה. אתם מכירים את האלה עם הדגלים השחורים? הנה, הלכה המדינה. אתם אומרים שאתם מדהים לנהג מדינה? בבקשה, תראו איך זה נראה. אז אנחנו באמת רוצים להיות צדיקים. צדיק זה בן אדם שהוא מורם מעם, לא בשביל להגיד, אני מורם מעם, לא. צדיק זה בן אדם שהוא עושה לבורא עולם נחת רוח, ועל ידי זה החיים שלו נותנים לו שלווה אמיתית. יש לו שמחה בחיים, כיף לו. זה גם לאישה, צדקת. זה לא משנה צדיק או איך אומרים צדיקה, צדקת, אני לא יודע איך אומרים. אבל מה זה משנה, העיקר אותה משמעות. אז בואו נלמד הלכה אחת, הלכה הראשונה שפוסק השולחן ערוך, אור החיים. הלכה הראשונה, 10 מילים. התגבר כארי, לקום בבוקר לעבודת בוראו, שיהה הוא מעורר השחר. אני רוצה להרחיב בהלכה הזאת, זו הלכה שאפשר לדבר עליה שעה שלמה. אני רוצה דווקא להתייחס להגעה לאחר מכן, אבל קודם כל נסביר את ההלכה. ההלכה אומרת, תתגבר כמו אריה, לקום בבוקר לעבודת השם. אתה רוצה להיות צדיק? זאת הפעולה הראשונה שלך. אורח חיים. איך אתה צריך להתנהג בחיים שלך? זה הספר שנקרא אורח חיים. זה חלק שנקרא אורח חיים. יש 4 חלקים. אורח חיים, יורה דעה, אבן העזר וחושי משפט. החלק הראשון זה איך אתה מתנהג בחיים שלך. זה הלכות כמעט, איך קיימים בבוקר, הלכות ציצית, תפילין, קריאת שמע, תפילה, פסח, שבת, ברכות, כל הדברים שאתה ביום יום שלך עובר בשביל לעשות את כל הדברים, כן? אז רבי יצחק היקר מתניה המתוק שלי אומר השולחן ערוך, אם אתה רוצה שיהיה חיים מוצלח, תקום כמו אריה. אומר חפץ חיים, אף פעם לא ראיתי כלב שהלך לישון וקם אריה. הוא הלך לישון כלב, הוא לא קום אריה, נכון? אדם שנלחס לישון במיטה ככה עם הפייסבוק או עם השם ישמור או עם סיטרה אחרת בתוך המיטה שלו וגולל בפלאפון וככה, רואה שטיות, ועד שהוא מתחזק ונרדם, לא פעם ולא פעם אני רואה בחורים שבאים ומספרים איך הם נרדמים בלילה, זה מזעזע. נרדם עם מחשבות לא טובות, נרדם עם דברים, עם דברים לא בריאים לנפש. אז איך תקום? כל היום שלו נמרח. נמרח קם בשעה 10, ואבא שלו צועק עליו, ואם יש לו מזל שיש לו אבא עדיין שרוצה שהוא יגדל ויהיה נורמלי, אם הוא בן 20 כבר, שכבר יצא מהבית, אז נגמר הסיפור שלו. הוא סתם נמרח, ובעד בשלום בית. ואם הוא נשוי, איזה גיהנום יש לו. בעולם הזה ובעולם הבא. התגבר כארי, הפירוש הוא שיהה הוא מעורר השחר. אתה הולך לישון, אל תשים שעון מעורר מתי לקום בבוקר. תשים שעון מעורר מתי ישון בלילה, רבי בר היקר. אני הולך לישון, שעה 11 בלילה, הולכים לישון, נגמר הסיפור. לא חברים, לא צחוקים, לא מסיבות, לא הוואנטות. הולכים לישון. ואז אתה יכול לקום בבוקר שיהה הוא מעורר השחר. מה פירוש שיהה הוא מעורר השחר רבי פיני היקר? במקום שהשחר יעיר אותך, ייכנס לך אור לחדר והוא יעיר אותך, אתה תעיר אותו. אתה קם לפני שהוא מפציע. אומר הרמ"א רבי משה איסרליש, שימו לב טוב, על זה באתי לדבר איתכם היום. איך מגיעים למדרגה של צדיק? אני חושב שכל הסעיף הזה הוא סעיף שמדבר איך להיות צדיק. ככה יצא לי בסדר ישמעיה. אומר על כל פנים לא יאחר זמן תפילה, זאת אומרת, אתה לא חייב לקום לפני שהשחר מפציע, כן? אבל הוא אומר ככה, תשימו לב טוב. שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול במעלות התורה, הצדיקים והחסידים אשר הולכים לפני האלוקים. כי אין ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו והוא יושב בביתו. כי ישיבתו תנועותיו ועסקיו והוא עומד לפני מלך. ואין הרחבת פי ודיבורו, והוא עם בני ביתו, משפחתו, כהרחבת פי ודיבורו, כשהוא יושב בחצר המלך, לפני מלך גדול. זאת אומרת, אם עכשיו יושב פה, עזב אותך מלך. בוא נדבר על אנשים, משהו שאנחנו מכירים. הרב יגאל כהן יושב פה, כן? הרב עובדיה יושב פה. אתה תתנהג כמו שאתה מתנהג ליד חברים שלך בפארק? לא. תתנהג יותר בהכנעה. אני רואה אנשים שבגיעים, אמרתי לכם את זה על עצמי. פעם הייתי אצל הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, והייתי אמור להגיד לו איזה משפט, סיפרתי את זה כבר פעם פה. נעלמתי דומיה, לא יכלתי להוציא מהפה שלי את המילים. במקום לשאול את השאלה, במקום להגיד לו את המשפט שרציתי להגיד לו, אמרתי לו,
השם ישמור אותך, כבוד הרב. זהו, וברחתי. גם נכנס לקרה, הנה. נעלמו לו, זהו, הוא לא יודע כלום. יש לך יראה. אז הוא אומר לך, שיוויתי השם לנגדי תמיד, שים את בורר למול העיניים שלך. הוא כלל גדול מאוד. זה כלל שאם אתה רוצה, אנשים אומרים, אני בוטח בהשם, אני בוטח בהשם. הביטחון בהשם, היסוד שלו, הדבר העיקרי ביותר ביטחון בהשם, זה לשים את בורר למול לך. אז יותר מזה, יש הרבה בחורים שהם לא יודעים מה זה ביטחון בהשם. באים אומרים לרב, אני בוטח בהשם, יש לי ביטחון, אני יוצא ואני עושה מעשרות ופעולים, כל מיני דברים. עכשיו, מצד שני, אתה רואה אותו שלצערי הרב הוא מחלל שבת. עכשיו, לא נעים לי לאכזב אותו, אבל אני שואל שאלה פשוטה. איך אתה יכול להגיד שאתה בוטח בהשם? אתה בוטח בבורא עולם, ואתה יורך לו בפרצוף, זאת אומרת, עכשיו בורא עולם נמצא מולך, הוא אומר לך, בני אהובי, כתוב בתורה, שמור את יום השבת לקדשו. שיש להם תעשה מלאכה, הוא היה בשביל תשבות. מחללי עמות יומת. להמשיך? לא רוצה להמשיך. ואתה אומר לו, כן, ברור עולם, שמעתי מה שאתה אומר, את ההמלצות שלך, אני אדבר איתך בהמשך. אם אתה נוסע ברכב, אתה יכול להגיד כדבר? אתה יכול להגיד לשוטר, תשמע, יש פה אדום, תשמע, אבל אדום זה בשביל רמת אביב ג' אני גר בשכונת עמידר, זה המלצה בשבילי. אתה תיסע באדום או לא תיסע באדום? עזוב שוטר, מצלמה. מגיע דוח הביתה, בלגן, בג'י הרס, אתה עכשיו נמצא עם משפטים ועיקולים, מה צריך את זה? מי יעסק לדבר? טיפש. אדם חכם, כשיש מולו את, את הסכין שחותך, הוא לא יעבור שם. אומר לך הרב, יש פסוק שאמר דוד המלך, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אני תמיד נמצא עם בורא עולם מול העיניים שלי. אז קשה להגיד, לחשוב את בורא עולם מול העיניים שלך. כי כל אחד וההשגה שלו. תכף תבין איך עושים את זה. אבל הדבר היפה ביותר זה לראות. תחשוב שישב בתוך הבית שלך, הרב עובדיה יוסף. עכשיו, אתה בא לך עכשיו להרים את הקול שלך על אשתך. תרים את הקול? לא תרים את הקול. בא לך להרים את הקול שלך על הילדים שלך. תרים את הקול? אתה לא תרים את הקול. למה? היי, מורנו ורבנו יושב פה, מרן, הרב עובדיה יוסף יושב פה. איך אני יכול לדבר ככה? זה לא... אישה, עכשיו רוצה להרים את הקול שלה, זה הכי מסוכן. עכשיו, הרב פה, היא לא תעשה את זה. עזוב את הרב, השכנה. לא נעים ליד השכנה לצעוק. אתה רואה, אתה מגיע מתארח את זה עם משפחה, אז ביום הראשון שאתה מתארח, הטונים בסדר גמור, למה? הם עדיין מתביישים. ככה, בסעודה שלישית, ככה, לקראת זה, פתאום אתה שומע אותה מהחדר, קצין התגלה! צעקה גדולה ומרה. למה? היא כבר לא מתביישת. כבר התרגלו! מתי למה עושים כזה מצב? תגיד לי, ביבי צועק, ביבי צועק? המפתח של ביבי, אה? לא צועק. למה? כי כל היום ליד מאבטחים, ויש להם גלוקים קצרים כאלה. אולי אתה לא יכול... חברים יקרים ואהובים, זו בעצם הנוסחה. שבן אדם רוצה באמת לעבוד את השם, רוצה שיהיה לו חיים טובים, תסתכל תמיד את בורא עולם שנמצא מולך. איך עושים את זה אבל? זה לא פשוט, אתה בחור רגיל, מגיע מראשון לציון, מגיע ממערב תל אביב. מאיפה אתה, מה אתה רוצה עכשיו? עכשיו התחיל לראות בורא עולם מול העיניים שלי תמיד? זה קשה, אני יוצא לעבודה, אני הולך לאכול, אני משחק כדורגל, יוצא עם חברים, לעשן, פה, שם. מה, כל מול בורא עולם מולי? אני לא אצליח. באמת הצדיקים הגיעו לזה בסופו של דבר. וזה הסוד שלהם. אבל... בואו נתחיל עם זה. איך מתחילים עם זה? אתה יושב בבית, תעשה לעצמך בראש כמו מדיטציה. תדעו לכם שהדמיון ביהדות יש לו הרבה הרבה מקום. כשאתה יושב, דוגמה, אדם שהוא עני, הוא יכול להתלונן וליפול לעצבות. למה? כי הוא לא יודע לעצב את המחשבות שלו בצורה נכונה. אמר את זה פעם פילוסוף רומאי, חיינו הם כפי שמחשבותינו מעצבות אותם. איך שאתה תעצב את המחשבות שלך, ככה החיים שלך יראו. יכול להיות לך מינוס של 5 שקל בארנק ולסבול, יכול להיות לך מינוס של 5 שקל ותהיה שמח. למה? כי אתה אומר, תראה, יש לי ברוך השם 5 שקל, יש לי מינוס 5 שקל, בסדר, ברוך השם, אבל יש לי ידיים, יש לי שיניים, יש לי רגליים, יש לי כליות, הכל עובד, יש לי חבר שם נמצא בית חולים, השם ישמור, אין לו אבא, אין לו אמא, וגם אין לו כליות. אז אתה ניתוח. אופס, אתה ישר מרגיש בר מזל. איך עשית את זה? לא שמת כסף בבנק, לא ביקשת הלוואה, לא גנבת, לא עשת כלום. סך הכל, צ'יק,
סיבוב מחשבה קטן, זה הכל. לא דבר. תתחיל להתאמן על זה. אתה עומד בתפילה. לא כל התפילה, תפילת 18. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, הוא אומר, בזמנו כבר, לפני 1,000 שנה, כמעט 1,000 שנה, היה להם קשה גם לכוון בתפילה. זה לא פשוט לכוון בתפילה. הוא אומר, בהתחלה תעשה רק בקטע הראשון, בקטע השני, לא זוכר שם את הלשון שלו, אבל זה משהו מפחיד. לפני 1,000 שנה היה קשה להם. יש ירושלמי, יש תוספות שאומר, זה היה לפני כמעט 2,000 שנה. אמרת הגמרא, מחזיקים הנתבות על הרשת דקרא במודים. אנחנו מחזיקים טובה לראש שלנו שהוא משתחווה במודים. אתם מבינים מה פירוש? בינם כל התפילה הוא חולם, הוא מגיע למודים, הוא מגיע למודים, והוא בכלל נמצא עכשיו בדרום קרוליינה. הוא חושב שם על הסקי, והראש שלו לבד משתחווה. איך אתה עושה את זה? זה אינסטינקט. אנחנו מחזיקים טובה לראש שלנו שקורה במודים. אז קשה לך במתפילה. התחיל אבל בתפילה, תפילת 18. אדוני, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. תדמיין את בורא עולם מולך, י' כ' ו' כ', איך שאתה רוצה, באותיות זהב, עם אש, עם עיגולים, מה שאתה רוצה תעשה. אבל תכוון שעכשיו נמצא מולך בורא עולם. מספרים הראשים של פינקוס, זכר צדיק קדוש לברכה, שהוא היה יושב, עומד בתפילה, אתה היית מרגיש, אתה מבין שהוא מדבר, שהוא מרגיש את אלוקים, שהוא רואה את אלוקים מולו. הוא היה מדבר עם אלוקים, אבא, תעזור לי. היה מדבר ככה. החזון איש. הוא מספרים עליו שהוא היה מתפלל בדבקות כזאת שאי אפשר היה להזיז אותו מהתפילה. פעם באו אליו משעה של ביקוח נפש. כבוד הרב, יש משעה של ביקוח נפש, מה עושים? ניתוח, לא ניתוח. הוא לא שמע אותם. הוא ממשיך להתפלל ככה בדבקות. הוא לא שומע כלום. מנענעים אותו. הוא לא זז, הוא ממשיך להתפלל. הוא פשוט מאוד הבין, הוא ראה את בורא עולם מולו. הוא היה בתוך עולם משלו. עד שלא הרימו אותו מהמקום ונענעו אותו, הוא לא התעורר. תבין, הוא היה שקוע בתפילה. הוא היה עם בורא עולם. כשאתה נמצא עם בורא עולם מולך, טוב, זה באמת מדרגות גבוהות. לא כל אחד יכול. זה לא דבר שאפשר לעשות אותו ביום אחד. זה מדרגות. לאט, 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 עושים את זה ומגיעים לזה בסופו של דבר. אבל איך מתחילים? עם תפילה. תפילת 18, או כשאתה מברך, מי שקשה לו, כשאתה מברך, תראה את בורא עולם מולך, ברוך אתה השם, בורא עולם, אבא שבשמיים. הוא לא נמצא בשמיים, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. כתוב בהלכה שיש כאלה שמתפללים, מסתכלים בשמיים. כתוב שהיו כאלה שצוחקים עליהם, הקדוש ברוך הוא נמצא בשמיים, הקדוש ברוך הוא נמצא גם פה, הוא גם נמצא פה, גם נמצא פה. אתה לא יכול להגיד, אבל הפירוש שבשמיים יש איזה כמה עניינים, למה הוא דווקא בשמיים. אבל זאת אומרת שהוא גבוה, זאת אומרת שהוא גדול. אבל הנקודה העיקרית היא, חברים יקרים ואהובים, ברוך אתה השם, תודה רבה לך בורא עולם, אשר קידשנו, קידשת אותי במצוותיו, במצוות שלך, וציווית אותי לטעול נטילת ידיים. אתה רואה את בורא עולם. אבל אז מה קורה? זה גולש לך לבית, זה גולש לך עם אשתך, עם הילדים, עם החברים, בעסקים. אתה לא יכול לגנוב. אתה רואה בבן אדם ובקש ממך עזרה? וואי, השם לידי. מה אני עושה? בורא עולם לידי. זה דבר גדול. עכשיו בן אדם בא להפחיד אותך. אתה תפחד ממנו? לא, למה? וואי, בורא עולם פה. להבדיל 1,000 אלפי הבדלות. אתה הולך עם פיטבול ברחוב. מישהו בא אליך. תפחד? רקסי. אופס. למה? אתה יודע, הוא תוקפני, פחד מוות. אותו דבר, אם אתה הולך עם טראמפ, עם כל המבטחים שלו. תפחד? אני מסודר, אני ליד טראמפ, הכל בסדר. להבדיל 1,000 אלפי הבדלות, בורא עולם הרחום והחנון. נמצא לידך, אתה פחד עם מישהו? אופס, בורא עולם פה. אתה לאט לאט מחדיר את זה לעצמות שלך, אתה מטמיע את זה שזה נהפך להיות חלק ממך, אתה נהפך להיות לצדיק, אתה נהפך להיות בן אדם שכיף להיות לידו. כי הוא מפחד מבורא עולם. מיד תגיע אליו היראה. הוא מפחד מבורא עולם, הוא אוהב את בורא עולם. מנה שמתנהג ככה, כיף לו בחיים שלו, כיף למי שנמצא איתו, כיף לו עם אשתו, עם הילדים, עם החברים. זה מה שאנחנו צריכים בחיים שלנו, שיהיה לנו כיף, לא לסבול. רוצים ליהנות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, כולנו ביחד, לשמוח, ליהנות, להתפלל אליו, לראות אותו מול העיניים, וככה אנחנו נזכה להיות צדיקים אמיתיים, וכן יהיה רצון לומר אמן.